תעשו לי פיקצ'ר. זאת תמונה עם אחותי, מאמי. אין אני לי מי ליצילי, תמיד לצידי. אני עושה לחיים עם המים של הידידים. אני רואה אותו, יודעת אותו, יש פיק ברכיים, זה לא נעים. Nice to meet you, בוא נרקוד. קיוט בוי, אני קצת מאוהבת בך, למרות שעוד לא מכירה את שמך. נרקוד, אתה איתי ואני איתך, אוי זה לא אתה, איבדתי אותך. הלו? איפה אתה? הלו? איפה אתה? פה? פה לא, פה לא, פה פה.